לפני שאני אומר שלום, אפשר לצלם כל מה שרוצים, חופשי, בסדר? רק בצילומים, אם אתם רוצים לתעד, אז חשוב שלא יהיו השמות של האנשים שקבורים בתוך התמונות, כי זה לא מקובל. זה לא נעים. שלום, ברוכים הבאים לירושלים, שמי יהודה בשרי, תושב נצר חזני. יודעים מה זה נצר חזני? כן. אני בוגר גוש קטיף, אני וששת ילדיי. גרים כרגע ליד יסודות, בנצר חזני ליד יסודות. אני עובד בחברה קדישא מאז הגירוש מגוש קטיף, סדר גודל של כמעט 13 שנה, ואני מנהל את כל הפרויקטים של חברה קדישא, קהילת ירושלים. קהילת ירושלים היא חברה קדישא שבעצם מהווה 60% מכלל הקבורה של כל ירושלים והסביבה, כולל תושבי חוץ לארץ, בעיקר אמריקאים וצרפתים. כמו כן, אנחנו קוברים גם חסרי דת. יש לנו גם אזור שנרד אליו עוד מעט, גם חסרי דת, שאנחנו קוברים אותם בכוחים בלבד, והתנאי הוא שלא עושים מתקסים נוצריים או אחרים, ואנחנו קוברים אותם עם הכללים שלנו, של חברה קדישא. אני שמח שבאתם, זו קבוצה מאוד גדולה, מאוד מאוד חשוב, בעיקר בפלא האדיר שתראו למטה, זה רק הפרומו. מה שתראו למטה במנהרות זה דברים שלא רואים בעולם, אין דברים כאלה בעולם. זה לא מנהרה של רכבת ולא של מכוניות, זה מערכת מאוד מורכבת של מנהרות. הפרויקט הזה זכינו בו בפרס בדצמבר האחרון, כסלב האחרון. לפני שנה בדצמבר היינו, אני והמנכ״ל בפריז, מכל המדינות שמתעסקות בתת קרקע, הפרויקט הזה זכה בפרס על הרעיון, על החזון, על הירוק שבעניין, על בעצם חיסכון בקרקע, שזה ככה מאמינים באמונה שלמה, שהקרקע למעלה ניתנה לחיים ולא למתים. עם כבוד המתים שהוא קיים, כן? אז בפרויקט שנראה למטה, בעצם חסכנו קרוב ל-30 דונם לירושלים וישראל בנוף המדהים שלנו. כמו שאמרתי, חברה קדישא היא מהווה בערך 60% מכלל הקבורה בירושלים. סנהדריה גם שלנו, שייח בדר, גבעת רם. אנחנו מתחזיקים אותו, מדי פעם קוברים. הר הזיתים בערך חציו שלנו. וכמו שאמרתי, אנחנו גם קוברים לא מעט אנשים מחוץ לארץ, ארצות הברית בעיקר וצרפת, יותר ארצות הברית. ולמה קוברים? ושואלים את השאלה, למה אנחנו קוברים אנשים מחוץ לארץ? אנשים רוצים להיקבר בארץ ישראל. מצד שני, אנחנו אומרים, רגע, אוקיי, אתה חיית שם, ואתה בא היום כאיש מבוגר, לא תרמת לנו כלום, אז... את ארצי מאסתם בחייכם, ואתם עשו אותם... לא, בוא נזהר, גם לי ספר. ככה אמרת, כתוב במה. ביטוח לאומי משלם גם עליהם? בבקשה? ביטוח לאומי משלם גם עליהם? לא, אני בכוונה אומר את זה, כי אנחנו עומדים כרגע על פרויקט, זה מונומנט, למעשה אתם נמצאים במפלס הכביש, ומען האמת, אתם לא על מפלס הכביש, תכף תראו באיזה מפלס אתם נמצאים. הפרויקטים האלה עולים הון עתק, אנחנו עכשיו מבצעים שני פרויקטים של המנהרות והמבנים האלה, שזה בנייה רוויה, סדר גודל של 450 מיליון שקלים. מימון העצמי של חברה קדישא, קהילת ירושלים, והמדינה לא משתתפת באגורה אחת. לכן, הפתח הזה של אנשים מארצות הברית ומצרפת שרוצים להיקבר פה, זה בעצם רוב המימון של הפרויקטים האלה, המחירות של הקברים. מעבר לזה, אנחנו לא, אין לנו שום עזרה וסיוע משום... 50 מיליון לכמה קברים זה יוצא? בבקשה? על כמה קברים זה מתחלק? בפרויקטים האלה של המבנים, בני הרביעי, זה בערך 28 אלף קברים, בסדר גודל של 50 אלף. 50 אלף קברים. זה לא הרבה, זה יוצא 1,000 שקל על... לא, זה עולה 10,000 ומשהו. יש גם עלויות תחזוקה. הבנייה, איפה התקורות מסביב. יש פה, תכף תראה במנהרות מה שקורה שם, אתה תבין שזה מערכות אוטומציה ומדיה וכו' וכו'. זה משתלם מבחינה כלכלית לעשות את המנהרות, את ה... תראה, המדינה... לא משתלם. לא, אבל זה אתה נוראי. זה יותר זול. חברה קדישא... צריך לתת שירות ליהודים בעם ישראל. אבל בגובה זה לא יותר זול. אז מדינת ישראל קבעה קריטריונים. אם פעם או היום אתם נחשפים לקבורה הרגילה היום בארץ ישראל, המצויה כיום, או לאורך העשרות שנות, העשרות שנים האחרונות, קוברים בקבורה רגילה, כמו הקבורה שאתם רואים פה בעצם מולכם, בקרקע. זה קבורה בודדת
שלדונם אחד אנחנו בעצם אפשר להכיל שם סדר גודל של בין 200-250 קברים בלבד. באה המדינה וקבעה שאנחנו דורשים היום מינימום 850 קברים לדונם. למה? ככה. איך עושים דבר? איך עושים? יש תבורה בזוגות כבר היום, לא? זה, נגיד, בזוגות, אז הילדתי את זה ל-450, ל-500. אז צריכים להיות יצירתיים. אז כל התורה של הקבורה המודרנית, הרוויה, הכוכים, כל מה שקשור בזה יוצאת בעצם מפה, מאצלנו. באמת, באמת, ב-12-13 שנה האחרונות. וזה עובר לכל הארץ וגם בעולם. אגב, הונג קונגים מאוד מאוד מעוניינים בנושא הזה של המנהרות. יש מסע ומתן איתם, לא אנחנו. זה הקבל. ויצרנו מצב שאנחנו הגענו היום ל-5,600 קברים לדונם. הזוי, נכון? כן. מה שאמרת שהמדינה מחליטה שהכל יהיה צפוף, זה נכון רק למקומות או לכל בתקבורות האזרחים בארץ? זה ארצי. זה ארצי. מעבר לכך... לא ראיתי שבאים שם קומות. יש עדיין את העניין של ה... קריית שאול בנו את המבנה של הכוכים הזה. נכון, זה הכל. אין להם שם הקרקע, כן. יש איזושהי מניעה טכנית עכשיו לבוא ולהקים קומה מעל קבורת שדה רגילה? אנחנו... אני אגיד, לא, טכנית אין בעיה. יש את הרעיון של תקרות וקורות רוחות. אנחנו, כן, ניסיתי ליישם את זה, אבל... יש בעיה משפטית, לא כל אדם או בן משפחה מוכן שיקרו את הקבר של ההורים או את היקרים שלו. אנחנו עושים מדי פעם מעשים כאלה ואחרים, כפי שאתם רואים. אתם רואים פה את המבנה הזה, תכף אני אספר עליו, מבנה מדהים. המרפסות בעצם הן מעילות על הקברים. אז כשבאה המשפחה מתלוננת, אני אומר לך, קיבלתי פה צ'ופר. מה הצ'ופר? צל. אין שמש, אין בלאי, אין כלום. אתם באים לפה והכל בסדר גמור. בשורה. אנחנו היום לא בונים את הקברים לא מבלוקים ולא מאיטומונג ולא מבטון ולא מברזל ולא משום דבר. כל הבנייה בהר המנוחות בשלוש שנים האחרונות היא מקלקר. כל הקברים, תראו את זה למטה, מקלקר, כן. יש איזה יהודי מאוד נחמד בשם רונן פורטל, הוא מהנדס מכונות במקצועו, הוא ניהל חלק מחברת וולפמן, הוא היה מנהל הייצור והשיווק של כל חברת וולפמן. הוא פרש מהם וחשב מה לעשות. אמרתי לו, בוא נלך לפיתוח של אלמנטים קלים. כי דמיינו לעצמכם שאתם נמצאים כרגע בקומה שישית. אתם לא רואים, תכף תראו את זה, אתם בקומה שישית. יש עוד קומה למעלה. איזה עומסים, בגלל שאתם יש פה מהנדסים, נכון? יש פה מהנדסי בניין? לא משנה. דמיינו לעצמכם איזה עומסים יש על תקרה כזאת. קודם כל העומס, התקרה עצמה כתקרה, שהיא מחזיקה את עצמה. לאחר מכן... יש פה קברים אחד על השני, האדמה זה בערך 2 משהו טון למטר, כן? איפה המצבה? אנשים שעומדים, מים שנכנסים וכשהם נכנסים, העומסים פה הם אדירים. אז אם פעם היינו בונים בפריקס של טונה, טונה וחצי, טונה 700, היום הקבר עצמו הוא קיט של 30 קילוגרם, פועל מחזיק אותו על הכתף ורץ איתו. היתרון העצום בזה שאתה יכול להגיע לכל מיני מקומות לא נגישים ולמנות קברים, תכף תדמיינו לעצמכם במנהרות, אילולא לא היינו עובדים בקלקר, איך היינו מצליחים לשנע בעצם את כל הכמות האדירה הזאת של אלפי קברים בתוך המנהרות. הנושא הזה כפוף ועומד בכללי ההלכה. יש לנו את הרב רוז'ה, אם שמעתם עליו, הוא האורים והתומים, כן, בנושא ההלכה והקבורה היהודית. קיבלנו את האישור הלכתי לזה, הוא מלווה אותנו באופן צמוד, לכן בקטע הזה אין שום בעיה. אנחנו נמצאים כרגע בקומה שהיא במפלס הכביש. ככל שעולים בקומות למעלה, העמודים לא מסוגלים לשאת את העומסים. לכן אנחנו בדרך כלל בקומות העליונות יהיו קברים בודדים ולא כפולים. רוב הקברים שבונים היום אצלנו ובהרבה מקומות בארץ הם דאבלים, אחד על השני. זה קבר כפול אחד על השני. נראה לכם את זה בהמשך בתוך המנהרות. בגלל העומסים, הקומה הזאת והקומה למעלה הם בודדים. ובדרך כלל הולכים אנחנו לא מספיקים לסיים את הבנייה, אז כבר עומדים פה בתור משפחות ואנשים ורוצים לקבל. פה הקומת נרכשה כאן. עכשיו, אם תראו שבאזור הזה, הקרוב לכביש, אנחנו צריכים לחשוב גם על כהנים. כהנים, יש בעיה של נגישות של כהנים בבית קברות בכלל. יש כהנים שנמנעים לחלוטין מלהיכנס לבתי קברות. אלה שלא נמנעים, אנחנו דואגים כל הזמן לגזום
את כל הצמחייה מסביב, כדי שהצמחייה לא תהיל על הכביש ועל הכברים שעוברים, ותהיל במקביל על הכברים, אז בעצם יש אוהל, ואז זה מטמא בעצם את כל המעבר. לכן אני משתדל בכל בניין שאני בונה, ויש כברים שבקרבה לכביש, את החלק הראשון מקצים את זה לכהנים. לכן כל הכברים האלה פה הם לכהנים. המשפחה יכולה לעמוד פה לאורך הקיר ובעצם לצפות במצבה, מי שכהן, וגם על זה צריך לחשוב. בואו נרד, נלך לאורך המעקה ותכף תראו. כמה אמרת של דונם הגעתם? 5,640. אז מה עובד כרגע שהקומה הזאת שקורה לפה? הקומת בודדים, הגובה שלה מפני הבטון עד למעלה זה בערך מטר, מטר עשרה. כן. והכפולים מטר וחצי? בסביבות השני מטר ומשהו, כשעוד כיסוי. איך בסיור יש לו 5% על קבר? בני זהו, קבר על קבר. מה עם קבורה משנית? מה זה הכוונה? פינוי קברים ומאספות? כרגע אני לא חושב שקיים איזה מישהו, אדם, בעל שהוא קומה כזה שיקר לעצמו לכתפיים שלו. זה פתרון קבורה שהיה נהוג בה. נכון שהקבורה בזמן הגמרא והמשנה הייתה קבורה של ונאסף אל עמיו. היו, מישהו היה במרכז בגין, נכון? הייתם שם עורך בגין, מאחור יש שם את העתיקות שגילו. מצאו שם מעצרות. משכיבים שם את המתים במשך שנה, לאחר שנה בשר מתעכל, אוספים את העצמות, יש פה ארכיאולוגים בנתם, לא? אלוהי באיזה תקופה, לכל תקופה יש את צורת הקבורה שלה. ידעתי שהסתבכתי אותך, כן. יש את הקבורה של, מה שאתה אומר זה קבורת אבו. יש את הקבורה של בית שני, שהיו אוספים לגלוסקי מאה. הקבורה של יותר מאוחר, כמו בבית שערים, בסרקופג. אתה צריך לראות שאתה מדבר על קבורה, לאיזה תקופה אתה מדבר. לא, העניין הוא אחר, למה לא מיישמים את זה היום? העניין הוא שאתה שם את הנפטר, עושים את העצמות, אני יודע שהוא מכניס לתוך קדים, ואם האדם היה גבוה, שוברים לו את עצם הירך, ואז מכניסים אותו לתוך הכור. במשנה בבב הבטרה יש הגדרה מאוד מאוד מדויקת איך בונים כוכים. כן. לפי גדלים, לפי זה. אז למה לא עושים את זה היום, דרז? עושים את זה. לא, למה היום לא מאכלים את הבשר ופשוט מפנים את העצמות למאספות? זה שאלה הלכתית. חוסך הרבה מאוד מקום. על הכתפיים שלי, זה דנים בזה בכל מיני כינוסים כאלה ואחרים, אני חושב שעוד לא הגיע השעה לזה. עוד לא קם, אני חושב איזה אדמור או רב שיקח לכתפיים ויגיד שחבר'ה, עד לפה נגמר הסיפור. הלוואי וזה יהיה. לחזור לקבורה המסורתית. חזרנו בחצי כוח, מה שנקרא. תכף אני אעבור לקוחים האלה, נראה לכם מרחוק, ואז אני אסביר לכם ממה הכוונה. השיטה הזאת זה רק מימי הביניים, פחות או יותר קוברים ככה. נכון. אז כל תקופה, צריך לראות, כשאתה מדבר על קבורה, צריך לראות לאיזה תקופה אתה מדבר. אנחנו עדיין בתקופת ימי הביניים, רק קצת יותר מודרני, יותר לגובה. בואו תראו פה את הגובה שאתם נמצאים בו. אפשר לפרט. הבטון אבל אמור להחזיק מסה רצינית, למרות שזה בטון, לא מחזיק. כן, מחזיק, בוודאי. לא, אמרת שיש בעיה של מסה. אבל עלויות. שלב הבא שזה יהיה מסמכי, אפשר לראות. כולם רוצים לשאול אותך בצורה ממש טובה, זה ממש מועיל להם שאתה מקשר. אוקיי, אני לא אוהב מחשבים, אבל... זה מאוד חשוב, כי אנחנו לא שומעים אותך. בדיוק. בואו נתפסור לפה, עכשיו. תדבר. שומעים? כן. אני לא שומע כלום. תהיה לך אוזנייה. לא חייב. אתה רוצה שאני אסדר לך אוזנייה? שומעים כולם? שומעים נהדר, דבר בשקט. תדבר חלש. אוקיי. זוז, זוז. את היישובים מסביב אתם מכירים, נכון? כן, לנו. עד לפני שנתיים, כשהייתי רוצה להגיע מנצר חזני יסודות לירושלים, זה היה לוקח לי סדר גודל של שעה, שעה ועשרים. היום 25 דקות אני נמצא פה בהר המנוחות, ולמען האמת אני לא עובר דרך סחרוב אלא דרך היער. יש דרך מיוחדת שסללנו בשבילי עם שער חשמלי שמשם אני מגיע. אם תסתכלו פה למטה כולם, ניתן לראות באיזה גובה אנחנו נמצאים כרגע. המבנה הזה אמור להשתלב עם הבניין הזה,
אם תסתכלו מצד שמאל בחלק היותר רחוק, רואים את הרצפה כבר מוכנה לקבורה, אבל למעשה אי אפשר לקבור בה כי עדיין אין תקרה. תסתכלו פה מימין בחלק הימני, יש את הקברים למטה, בעצם שלושת הקומות התחתונות הן כבר מוכנות לקבורה, כדי להימנע מזה שאנשים יסתובבו באתר בנייה בזמן הקבורה, אז בנינו פה את הגשר הזה מימין, ואז דרך המבנה הזה ניתן לגשת למבנה ובעצם לבצע את הקבורה בלי להפריע למהלך השוטף של העבודות בזמן הבנייה וגם מבחינה בטיחותית, כן. המבנה פה שרואים ממול עם העמודים שעומדים, עמודי הברזל, זה בעצם הברזל שאמור בעצם לשאת את כל העומסים. האמבטיה שאתם רואים היא צריכה לעבור בשלב הבא איתום על ידי פריימר מיוחד, שתי שכבות של יריעות ביטומניות באובי 0.5 מולחמות כמובן, עושים טסט עברת מים כדי שלא יהיה נוזלים, לראות שאין נוזלים שיורדים מתחת לתקרה. אם יש עודפי נוזלים חס וחלילה עלינו על ידי הפרשות של נפטרים וכאלה ואחרים, תראו שבכל עמוד יש צינור ניקוז, רואים אותו? בעצם אם יש עודפים והחול לא הספיק לספוג את הנוזלים, בעצם הנוזלים יתנקסו לתוך הצינורות האלה וירדו בעצם למטה לקרקע, למערכת מסודרת שלא ירדו למי תהום. יש לנו מערכת שקולטת מתחת לעמודים שלא יפריעו למי התהום. לאחר האיתום אנחנו מפזרים שכבת חצץ בגודל של 7 סנטימטר על כל התקרה בגובה של 15 סנטימטר. על זה פורסים בד גיאוטכני, שזה בד חצי אוויר. על הבד הזה פורסים, מפזרים כ-20-25 סנטימטר חול, מפלסים את החול, ועל החול למעשה בונים את הקברים מקלקר, ועליהם ממלאים את האדמת מילוי סופית ויוצקים את הבטון כפי שאתם רואים, וככה נראית חלקה בעצם של קבורה. איך אפשר להבחין אם זה קבר בודד או כפול בקומות? אם תסתכלו על המבנה הימני פה, הרחוק יותר, תשימו לב שהקומות התחתונות, המעקה הרבה יותר גבוה, ושתי הקומות העליונות הן יותר קטנות. אז למעלה זה הקברים הבודדים, ולמטה זה הקברים הכפולים. מתחת לקברים הכפולים, איפה שהמתקן הצהוב הזה, יש שני אולמות של קברים בכוחים. למעשה המבנה הזה שבר סי גינס עד לפני 6 שנים, 3,640 קברים לדונם. המבנה פה מימין. אז תבינו מה העלויות של מבנה ומה הלוגיסטיקה של לבנות דברים כאלה. אם אתם רואים שם את הרכב של חברה קדישה מימין למטה, ניתן לראות 5 מנהולים, בורות ספיגה כאלה. חברה קדישה, קהילת ירושלים, היחידה שמוכנה לטפל בנושא של איברים קטנים ושיליות. היום משרד הבריאות מזה כמה שנים דורש שגם שיליות וכל מיני איברים אחרים ייקברו. הם לא מוכנים שיזרק. אנחנו היחידים שמוכנים כן לקבור, אז אנחנו זורקים אותם לתוך, שופכים אותם לתוך הבורות האלה, מכסים בסיד וחול, וככה אנחנו בעצם, בנושא הזה אין בעיה של כהנים. גם פה משמאל, אתם תראו, יש פה כמה בורות עגולים. אני ניסיתי להרחיב את העסק לקובטורה הרבה יותר גדולה, ואז בעצם נותנים ככה סיוע לבתי החולים, ועושים את התרומה הזאת לעם ישראל, ועומדים באמת בגדרי הלכה. רזרבות קרקע כמעט ואין פה לבתי העלמין. ונגיע למנהרות, אני אספר למה כן החלטנו לעשות את המנהרות, ואיך זה הגיע ואיך הגענו לזה. מה שכן, בוא נצא חזרה מעבר למעקה, וניגש פה ימינה לאורך המעקה. נוחה של קבורה שהיא לא לפי הדת, יהודית, לא לפי הדת. ובחלק התחתון יותר, מי שיודע, עובר שם את הדרך הרומית, ויש גם שצ"פ חורש טבעי שלא נוגעים בו. ובגדול, המדרון הזה ממול אמור להיות העתודה שלנו. אני מקווה שלא ניגע בו, אלא ניכנס אליו מתחת לקרקע ונבנה מנהרות קבורה ולא ניגע בו. זה השאיפה שלנו. מתחת לשכונה? מתחת לשכונה, אין שום בעיה. יש שם שפס. לא, לא נגיע אליה. יש שם שפס בשילוך. והתפקסתי. זה מעבר לקסטי. התומה לא תעלה לשכונה? אנחנו לא נגיע לשכונה, לא נגיע. אם נצא ימינה, ימינה לכיוון המעקה פה מאחוריי. אם תמשל יפה. אני עומד לידך, אבל אנחנו שומעים אותך טוב, כן. אני רוצה שאני אביא לך גם מוזנאה שאתה חושב את עצמך. אם שומעים אני לא טוב. זה לא הרמקול. לא, זה לא הרמקול, זה משדר. שומעים טוב.
אוקיי, בוא נצמד למעקה ו... נסתכל במבט ישר. ניתן לראות את הכלוסאות שיצקנו פה לאורך כל הכביש. על מנת להגיע למפלס התחתון, היינו חייבים לתמוך את כל החלק העליון של הקבורה וגם את הכביש. אז נאלצנו לקדוח את כלוסאות בעומק של כ-40 מטר, ולעשות את הקורות מפלדה עם עוגנים שחודרים פנים על הקרקע 30 מטר. עוגנים כל 2 מטר. לסבר את האוזן, רק העוגנים והכלוסאות פה סדר גודל של 4.5 מיליון שקלים לאורך הקיר הזה. הפרויקט של הבנייה הרוויה אמור להסתיים בעצם בסוף המדרון החפור הזה שאתם רואים, ועד לקירות שעשינו אותה פה מצד ימין. הקירות האלה הם קירות תומכים, אבל לא מבטון, בשיטת תר-ארמה, בשיטה של בנייה ורשתות גיאוגריד שהן משוריינות ומחזיקות את הקרקע על ידי המשקל של האדמה. כולם שומעים? כן, כן. זו שיטה שהכנסתי לירושלים כדי לחסוך גם בעלויות וגם בלוח זמנים. אם נסתכל למטה, לתוך הפיר שנמצא פה מתחתנו, הפיר הזה למעשה יכיל בתוכו גם מעלית. המעלית אמורה לקשור בעצם את המבנה שאנחנו עומדים עליו ואת כל הסטריפ של המבנים עד למסעית שם. יהיו פה בדרך עוד כמה פירים כאלה עם מעליות. הייחוד של הפיר הזה, שהוא גם קושר אותנו לאחת הכניסות למנהרות. זה אחת הכניסות למנהרות. יש פה את המנהרה. אתם שם לא רואים, אולי משמאל. זה כניסה הרבה, נכון? לא, זה כניסה C. תזכרו, שנהיה בתוך המנהרות, תזכרו, אני אזכיר לכם את הכניסה הזאת, תראו אותה מבפנים. במרכז הפיר ניתן לראות מערכת של עמודים, חלקם מבטון, חלקם מברזל, ובהמשך שלהם יש פתח בתוך קיר בטון, יש חפיר ועוד פתח. למעשה זה הכביש, בין שני קירות הבטון מצד ימין שלי יהיה פה כביש, תהיה מנהרה, אנחנו ניצא כתקרה וקירות, והמעבר לתוך המנהרה הזאת יהיה מתחת לכביש. בתוך לובי, המבנה הזה יהיה לובי, כאשר התקרה הראשונה היא תהיה מעל לגובה הקמרון של המנהרה. יהיה פה לובי של 15 מטר גובה עם עמודים מצופים בשיש, ובעצם הגישה לקבורה בשלב הראשון תהיה מפה, והגישה לפה תהיה אך ורק עם רכבים חשמליים לשירותי הקבורה. כפי שאתם רואים עוד פעם את הגודל, את העוצמות. בחזית ממול ניתן לראות קברי סנהדרין, לקוחים, למטה, ממול, ממול. בתוך הפיר למטה, אתם רואים את הקלקר הצהוב הזה? זה בעצם, כל פתח כזה זה כוך, זה חזית של קבר. כולו מקלקר, בין שורת קברים לשורת קברים. אנחנו יוצקים טופינג, רקמת בטון בעובי של 10 סנטימטר, ובעצם מניחים על זה את הקבר. ניתן לראות שבתחתית אנחנו שמים מילוי חול, ומי שיש לו עין חדה יכול לראות שמשני צידי הקבר יש שתי עמודות של אדמה בתוך הקלקר. למעשה אנחנו חייבים לדאוג שבכל קבר יהיה חיבור קרקע לקרקע עולם. כל קבר חייב לקבל חיבור לקרקע הטבעית של למטה. אז למעשה הפתח הזה עם האדמה שמשני צידי הקבר, הוא יורד בצורה רציפה עד לקרקע מתחת למפלס של הביסוס. ואז בתוך הקרקע עצמו, בקברים עצמם, יש חורים שדרכם מתחבר האפר בוורטיקלי לאופקי. עכשיו מה שאתם רואים פה זה למעשה, זה המבנים שאתם רואים מצד שמאל, הכוכים מצד שמאל באופק, מצד שמאל, עוד יותר שמאלה, זה אותם מבנים, ואת זה ניתן לבצע אך ורק בקלקר מבחינת העומסים. אז פה יהיו 3 קומות של כוכים, ויד עוד נטויה, ניתן לראות גם בתוך המנהרות את הכוכים. מי שנמצא באזור שלי יכול לראות את חלק מהכוכים כבר בנויים שם. שאלות עד לפה? תלך, כן, כן. הנפטרים מונחים על גבי אפר. למעשה המת אמור להיות מוקף באפר מכל עבריו. אז איך מבצעים את זה? על הקרקע עצמו יש אדמה, משני צידיו יש את העמודות של האפר, בצד האחורי יש חור, גם כן פתח בקרקע, כלפי החור אנחנו ממלאים באדמה, ואחר הקבורה אנחנו שמים שקי אפר ליד הראש, שק מתקלה, שאחרי תקופה מסוימת הוא מתקלה, ואז יש לו בעצם מכוסה באפר, ומעליו כמובן נפטר הבא הוא עם אפר. אז אלה גדרי ההלכה שאנחנו עומדים בהם וצריכים להקים בהם. זה הרגע.
עכשיו, במקרה הזה למשל, תקרה כזאת, איך מחברים לקרקע תקרה כזאת, אבל אין לנו שום חיבור קרקע. אז אנחנו יוצרים באחד העמודים, אחד העמודים הוא עמוד דמה, דרכו יש פיר של עפר שיורד בעצם עד לקרקע עולה ומתחבר לכל התקרות. המבנה הזה ממול, זה מבנה של כוכים, גם כן הוא כולו מקלקר. זו דוגמה קלאסית לבעיה שנוצרנו בחברה קדישה. הייתה עקה מאוד מאוד קשה של קברים, והייתי צריך לתת פתרון מאוד מאוד מהיר ובכמות גדולה לכוכים. הייתה פה איזה דרך שירדה למטה ללא שום, לא היה לה שום מטרה לדרך הזאת, ברוחב של 3 מטר. ולמעשה בוורסיה כזו או אחרת הצלחנו לבנות פה 660 קברים על 30 ומשהו מטר אורך, על 3 מטר. אז תעשו את החשבון כמה זה לדונם סדר גודל. והפרויקט הזה התבצע במשך 3 חודשים. כרגע הולכים לבנות פה מעלית, הזמנתי מעלית. ולא, יש לי צוותים, יש לי הרבה אנשים שעובדים איתי, כן? יש מהנדסים, יש עובדים טכניים והכל. אז כפי שאתם רואים, אלה הכוכים, גם כן מקלקר, יש לי כל כוך מרפסת, הנגישות היא מלאה לכל מפלס ומפלט, על ידי מעלית, על ידי מדרגות, על ידי רמפות וכל מה שקשור בזה. וזה בעצם היתרון של מקום שהוא לא נגיש, איך אתה יכול ליישם קבורה ובניית קברים באלמנטים קלים ולא פריקסטים. אם הייתי צריך להשתמש בו בפריקס של טון 700 או 3 טון, לעולם לא הייתי מצליח להיכנס פנימה על ידי מנוף גדול שקוד במנוף בני, מנוף יהודה, לא משנה מה, לא הייתי מצליח להגיע לזה. כמו אם הם תמאס לקום הרביעית. ככה, אם אתם לא רואים מפה, יש פה במקרה 4 קומות, בקומה הרביעית בדרך כלל, שימו לב שהן כמעט ריקות הקומות הרביעיות. אנחנו, לא, זה מוקצה בדרך כלל לגלמודים, או אנשים שתרמו את גופם למדע. בדרך כלל באים עם ארון וגלמודים שאין להם משפחות, שאנחנו כחברה קדישה עושים את המניין וקוברים אותם. בדרך כלל קוברים בקומה רביעית על ידי מבנה שבנינו אותו מאלומיניום, רמפות עם מדרגות ומשטחים. מבנה מאוד מורכב ומסובך, צריך להעביר אותו ממקום למקום. או, זה מחייב אותי לשים בכל קומה מבנה כזה, זה המון כסף. כשהתחלנו עם הקלקר, עלה לי הרעיון, בוא נבנה רמפה עם מדרגות מקלקר. אז תכננתי איזשהו מוצר ובניתי באמת מערכת מדרגות מקלקר עם 2 משטחים מוגבהים ומחברים אותם, מעלים את האנשים, מוציאים, שמים בצד ונגמר הסיפור. וככה יש לי את זה בכל קומה, זה עולה לי 4,000 במקום 20,000 שקלים. אז ככה אני יכול לשים בכל קומה. ואם תשימו לב, במעקה הראשון, בקומה הראשונה יש מעקה מוגבה שהחבר'ה מימין לעץ ברוש הגדול הזה, משמאלו, ניתן לראות מעקה מוגבה. זה בעצם מעקה נייד, שבכל מקום שיש קבורה, כדי ששירותי הקבורה לא יהיה להם עניין של ליפול או משהו כזה, אז אני מקביע את המעקה כדי שיהיה להם תמיכה, והוא נייד בעצם לכל האורך. צריכים להיות יצירתיים, אין מה לעשות. אפשר לשאול לך קצת על לוחות זמנים, ממתי התחילו את הקבורה הזאת בקומות פה? הקבורה בקומות, סליחה, התחילה... גם בכוכים וגם בקומות. בכוכים זה התחיל לפני 16 שנה בערך. הייתה בעיה עם זה, הכוכים לא נבנו בצורה הזו, אלא נבנו בתוך קירות תומכים עצמה, בתוך הקירות עצמם, בשתי קומות בלבד. אני יודע שלמשל שבקריית שאול בנו את המבנה שם, והם לא צריכו לקבור שם במשך שנים, עשו מבצע 1+1, גם כן לא הלך. היום קוברים, שואלים אותי אם יש מבצע, אני אומר 1+1, מימוש מהיר, אז אף אחד לא קונה. אני אומרת על אחד המרפסות, ואני רוצה להדליק לך מדהים. עד לקומה השלישית את מגיעה ב... כן, כן, לא, זה מולך, בין קבר לקבר, בין ציר לציר, 85 סנטימטר. לקומה הרביעית בעיה. לכן, זה גלמודים? או גלמודים, או... תגיד, מחד לך ביטוח לאומי, מגיע לכל אדם מסוים לקבל, בלי תשלום. במקום מגוריו. אחד במשפחה, חינם? לא, לא, לא. כל תושב בירושלים זכאי פה לקבר בחינם. איך אומרים הצעירים, אממה, אנחנו מציעים לו כוך. כי העלויות של קבר כזה, הביטוח הלאומי משתתף בשירותי הקבורה. זה לא מאמין רבע מהקבר. אז מציעים, אם לא רוצים, אז הם רוכשים. קלקל יותר זול, לא? עשיתם קלקל, צריך להזיל את המצב. תבואו ליישובים, תשמע, המדינה הפכה אותנו בעל כורחנו למנהלי נדל"ן, לצערנו, כן? דמי לעצמך 450 מיליון שקלים. חברה קדישא. יש לכם הרבה מתים. שאלה מוזרה. השנה, כן.
יש אנשים שמסרבים. אנחנו לא מתפעלים בזה. אני מקווה. יש אנשים שמסרבים. יש אנשים שמבקשים להסרב, כן. יש פתי עלמין מוכנים. שאלו אם יש אנשים שלא מעוניינים להיקבר בקבורה רגילה, שדה רגילה או להסרב. אהרון ברק. כן, יש מקומות, כמה קיבוצים, שיש שם שריפות וסופים. ומפזרים את זה בים? כל אחד לפי רצונו. כבר את אימא שלו בירקון. עכשיו אני רואה באיפה נתקעתי במישהו שם על הרצפה בירקון. לא, הדגים השמינו שם. תגיד, יש כאן מספיק מקומות חנייה? חבר'ה, איש באמונתו יחיה, אנחנו לא... ואנחנו לא... המחירים. התעריף פה, המחירון, הוא מוכתב לנו על ידי משרד הדתות, משרד הפנים, אנחנו לא חורגים. חברה מאוד מאוד מסודרת, מבוקרת. אין פה פוליטיק ואין פה חפלטים. זה עלי לקוחות ביום יש לכם. כפולה, כבורה כפולה. אנחנו קוברים... אנחנו קוברים סדר גודל של עד 2,000 קבורות בשנה. ומחירות עוד סדר גודל כזה. אני צריך להכין בסדר גודל בין 3,000-4,000 קברים בשנה. צריך לבנות. כמה נפטרים ביום? אם אני עומד בזה, לא יודע. איפה אתם מבחינת הקצב? 3,400, 3,600, לא מספיק. אנחנו ממש מיד לפה. כל מה שבונים... תגיד, מישהו לא רוצה ביקור לקבר, כמה זה עולה? אתם מכין האחרון, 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 האחרון. מה נסר אלף? חצי מיליון? אני אגיד לך. נוף לים? אני אגיד לך, אני אגיד לך. קודם כל, אני מתעסק בפרויקטים, לא במחירונים. אבל נוף הגיע לפה איזו משפחה מגרמניה. נוף לים? לא, במקרה, אני הייתי שם באזור, ככה עם סטרופט. אז הוא לא רצה לקבר בחלקה מסוימת מסיבות שלו, שאני לא אפרט אותם. הוא רצה נוף. אז הצעתי לו גם מזגן. והוא קנה. אביר הרי, כמה נפטרים ליום? לשנה זה בסביבות בין 1,800 ל-2,000. לשנה? רק ירושלים. רק אצלנו. בירושלים? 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 3,500 שנה. סך הכל בישראל סדר גודל של 40-45 אלף. הכי גדולים זה תל אביב. ירקון, בסביבות ה-8,000, 7,000. אפשר להיקבר בליסינג? גם מימוש מהיר. בשבילך נמשיך הלאה? כן, רגע, עוד דבר שרציתי להגיד. לגבי המימון, אני לא מתעסק בכספים. חיים ארוכים שיהיה לכם. תודה. יש פה אבל גם קהילות שקוברות. חוסר בכוחים ממש משווע. נאלצתי פה לפתוח חלקה חדשה. מי שתהיה לו השכרה עוד 8 חודשים, הוא יבוא, יהיה פה 4 קומות של כוחים. עם 12 קומות, הוא לא ירגיש אפילו. ממש... אפשר להביא לא, לא, עוד לא, ניסינו להכניס להם את זה, אבל חתמו חוזה עם קבלנים, כי שם גם מתכנן שהוא מתעקש עם בטון. בארבע חבונים בכלל. אבל זה כבר לפחות ב4-5 חבונות קדיש הגדולות. יש אנשים ש... אפילו בדרום, בגוש עציון. יש אנשים שהם זקנים עוברים ירושלים כדי לקבל את זה. לא שרוצים לקבל. יש תקופת הכשרה? יש גם. לא רק לקבל פה, לקבל בתוך לאומי. יש גם. יש תקופת הכשרה לדברים האלה? של מה? מישהו עובד פה בחברה קדישא? לא, גרת שנה כדי לזכות להיקבר במקום מסוים? אין לי מושג. היום יש מסלול מעניין מאוד, שכל מי שעובד בחברה קדישא, לא אני, אני פרילנסר, כל העובדים, אלה של שירותי קבורה ובוטחי הקברים,
לומדים שנה באקדמיה באריאל לתעודה, ושם מקבלים את כל המושגים ואת כל נושא ההלכתי וכל מה שקשור לקבורה, ואז הגישה שלהם לכל הנושא היא הרבה יותר... שנה פעם בשבוע. מי שאין לו קסדה שיוצאים מהרכבים, מי שרוצה להוציא מים, שיוצאים מים, יורדים ברגל למנהרות כרגע. בית, אם אני יכול לחסוך קרקע למדינה, למה שאני לא עושה את זה? אם זה כלכלי בשבילי, למה? בתוך המנהרות יש קומות. מה חשב? מי שרוצה להוציא משהו מהרכב, יכול להוציא עכשיו. הרעיון של המנהרות הוא רק פה? רק במנהרות קבורה, זה המקום היחידי בעולם. מנהרה. בעולם. ולא היה אף פעם. כמה שנים זה קיים המנהרות? אנחנו עובדים על המנהרות כבר קרוב לארבע שנים. ולמה לא ללכת? טוב, הבחור הזה שמצלם כרגע ממול, הוא למעשה הקבלן שבונה את כל הבניינים פה. קוראים לו רוברט. זאת אומרת, זה יותר יקר, אבל לחצוף זה גם יקר. בוודאי. אנחנו עושים את השיקול הכלכלי על כל המערכים. אז בסך הכל, למה לא להפסיק את הקומות וללכת על חציבה? אנחנו באמת, ברגע שנקבל את המספיק דברים במנה ראשונה מהמנהרות, חייבים מאוד עניין שנעט את הקצב בבנייה. תמיד אבל חייבים להיות מוכנים לכל... לכמה אופציות, אבל בגדול זה נותן אופק די רציני. אנחנו נצמצם את הבנייה בחוץ ונשתמש במנהרות. טוב, להשתדל להיות פה על המדרכה, כי יש פה תנועת מסעיות. הקברים שנראה בכוחים מימיננו... זה בקשיש שכנתי. זה בעצם חלקת נוחרים, זה נקרא גוש נון נוחרים, חסרי דת. אז גם אם תראו שמות של שמות יהודים, לא בהכרח הם יהודים, במקרה אולי זה אבא הוא יהודי, או שימצאו שמות של יהודים. אז אפשר לראות כל מיני... דניאל צוקרמן, שמות של יהודים. מה שלומכם? חורף בריא. מה שלומכם? עוד לא, עוד. לא רגילים לי קבוצה כזה גדולה. מה שלומך? חיים טובים לכולם, תגיד לך לכולם. תראה, תדעו מה הכביש. מה זה המנהרות? זה עבר הכביש. למה המנהרות? מה המשמשות? לכאורה. זה עבר הכביש. ובמסעות כבדים, ובאמת אתר שוקק עבודה, אז אני אבקש... שוקק חיים. שוקק... בשלב הזה שוקק חיים, כן. אז אני אבקש להיות צמודים, זה מפטר ללכת לצלם, יש זמן לכל, בסדר? אם מישהו רואה את השלט, מה כתוב? מי שרואה את השלט יכול להקריא אותו בקול? מחזירים עטרה ליושנה. מחזירים עטרה ליושנה, אוקיי. זה של ש"ס, נו? כן. בקרוב, בקרוב. זה חלק מהמקסים ששלחתי לך אתמול. עכשיו זה כל החומר של הדור הקודם, ששלוש בטילים, דור א', דור ב', דור ג', אז זה בעצם מרכבה סימן 4. זה סימן 1, אנחנו עובדים על סימן 4. פריקס כזה שוקל כמעט 2 טון. והיישום שלו מאוד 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 מסובך ומורכב, וגם האטימות שלו היא לא פשוטה. לכן זה נבנה בטעות מלכתחילה. אנחנו חציו של הפרויקט אנחנו מורידים כדי ליצור פה לובי כניסה מאוד מסודר עם מקום להתכנסות. בכניסה יהיה מחשב לתור מקום. כל מי שבא להשתמש במנהרות יצא בבית עם ווז, מהבית עם ווז. ווז הוביל אותו למנהרה שהוא צריך להיכנס אליה הכי קרובה לקבר. הווז באופן קולי יוביל אותו,
למדרגות, למעלית, לקומה, למפלס, עד מול הכבד, וישאל אותך, אתה מכיר את אבא? זה יהיה ברמות האלה. תשימו לב, ברגע שניכנס, הטמפרטורה תשתנה. בתוך המנהרות הטמפרטורה היא קבועה בין 20 ל-23 מעלות. אז גם בחורף, גם בחורף. שואלים מה נעשה כשיבוא המשיח. אני למדתי יין באקדמיה, אז אני אעשה פה יקב. המנהרה הראשונה שניכנס אליה... רגע, עוד עצירה קטנה, עוד עצירה קטנה. כמה מנהרות יש? עוד עצירה קטנה. שימו לב, זה לא מנהרה שישרה, שנוסעים איתה בכביש שיוצאים מעברה השני. מערכת המנהרות היא מסועפת. יש משמאלי עוד פתע של מנהרה, שזה נקרא מנהרה מספר 1, מספר 2, מספר 3. כלומר, ממערב למזרח שלוש מנהרות. זה נקרא זשתי. הערב מצפון לדרום יש 8 מנהרות ניצבות למנהרות האלה. בסדר? בסדר? אוקיי, אפשר לפתוח את התרשים ולראות. אפשר לראות את הסופר פוזיציה אצלכם בוואטסאפ, בקבוצה, תסתכלו. מה שאתה לכם בוואטסאפ? תמונת עד מעט לתימד? עשרה, עמית. כולל פתח סי שראינו אותו קודם? מנהרות? אבל למה היה צריך לבנות בטון? זה טעות, כי ככה בנינו אז, לפני 4 שנים. אבל למה? ככה בואו, ככה בואו, לא מצאו שיטה אחרת. שלחתי, הכל אצלכם. אז מה כן? בלוקים, סתם. לא, זה לא יחזיק את עצמו. זה קצב ארוך, והאיתום בין הבלוקים הוא לא איתום, וזה... אז מה הפתרון? קלקל. איפה אתה ממליץ לנו להיקבר בזה או בקלקל? איפה אתה ממליץ לנו להיקבר בקלקל או בקלקל? עד 120. מה ההבדל? לא תרגיש טוב. חיבוד הקלקל מתבצע בין... יש פתחים. בעצם עמודים שעומדים למעלה עד למטה ומתחברים לקבר מפני פרש פתח פתח. כל פרט. איזה כניסה נכנסנו עכשיו? אנחנו נכנסנו עכשיו בכניסה מספר 2, תפתח רגע את הסופר פוזיציה. שימו לב, יש מנהרה מצד שמאל שנקרא כניסה 2. 1A, היא הולכת בקו ישר ואז זווית נשברת ימינה, אתם רואים שם? אז הזווית בעצם זה מעבר לפינה. בסדר? ושימו לב להסתעפות של המנהרות. המבנה המגדל הזה באמצע זה פיר. זה הפיר שראינו במעלית? מה שמתכננו מעלית, מה שהראית עליו? לא. זה כל הקייס, זה הפרויקט הזה, זה בסוף תגיעו אליו, לא בהתחלה. המנהרה הראשונה, כפי שאתם רואים, היא יחסית קטנה ולא גדולה, כדי לבדוק אפשרות של התכנות של מנהרות במקום הזה, מבחינת הסלע, מבחינת כל מה שקשור, התכנות כלכלית. עשינו פיילוט של 50 מטר. והגשנו יותר בנייה, ואז כיבוי אש דרשו ממני לעשות גם נתיב מילוט. עכשיו, מנהרה כתוך עולה 3 מיליון שקלים. אז אמרתי, אוקיי, אני אשים מחיצה באמצע ונעשה מילוט מעבר למחיצה. לא הסכימו, אז נאלצו לבנות גם את המנהרה השנייה. אז המנהרות הראשונות בשני הצדדים, מנהרות מאוד קטנות יחסית. בהמשך הכל יתרחב ואתם תראו את ה... זה מה מחכה לכם, בינה, תתלהבו בהתחלה, תקשיבו, יהיה זמן לצלם. אמר לי צלם אחד מערוץ כאן אחד, הוא בא לצלם ובסוף הסיום הוא אמר לה, בא לי עכשיו למות. אני מת על המקום הזה. רק תראו שאין רשת טלוויזיה בעולם שלא הייתה פה. עיריית ירושלים, לא היה פה אף אחד, לא ראש עירייה, לא מהנדס עירייה. חוץ משר הדתות, שיהיה בריא, שהוא חולה מאוד קשה כשהוא היה כאן. שום פונקציה בכירה לא הייתה כאן, וזה בעיריית ירושלים. למה? אין לי מושג. כבר הגיע הכתב של ערוץ... הגיע הכתב של ערוץ אחד לבקר פה, השאלה הראשונה שהוא שואל, כמה אתם מוכרים קבר? שאלנו אותו, האם אתה יודע כמה עולה קבר? אז הכתבה הייתה במסגרת תוכנית של דיור לצעירים, אין דיור, יקר, תל אביב, לא תל אביב. ואיך זה שמשקיעים פה הון עתק לנפטרים בעצם. אז אמרנו לו, תשמע, כל אדם שמגיע אלינו, הוא מפנה דירה במשך. תקשיב, אתם צריכים להזמין את אל-ג'זירה פה, והם יממנו לכם את כל הכל. עוד דבר. הוא העלה פה נושא של אל-ג'זירה, שימו לב. אפשר, חבר'ה?
שימנו להם את כל הקברים. חבר'ה, לא לעקוף את המדריך. מאוד פשוט. כלל מכת הגימל. אולי הם כזאת? לא. בבקר. תאורות. הרבה סוכנויות ידיעות מכל העולם מגיעות גם מהארץ, מצלמות ובעצם מוכרות תמונות וזכויות שידור לכל העולם. ועיתון הארץ הגיעו לפה באיזשהו שלב וגם הוציאו פה הזאת. אפייה. איפה היא? לא, לא, היא פה. לא, שומעים אותו, אבל שומעים אותו. שומעים? כן. מצוין. עיתון הארץ הוציאו פה צילומים מדהימים, כולל עבודות וידאו מדהימות עם רחפנים. אחרי שבוע נחשפנו לסרט וידאו מדהים של רשת ערבית, של ערבית, אני לא אומר פלסטינית, ערבית, ערכו אותו בצורה מדהימה. כל הקאץ' בסרט הזה היה שהיהודים, מה יש להם לחפש מתחת לאדמה? מה יש להם לחפש לאדמה? שימו לב, הם בונים מנהרות עד הר הזיתים, ומי שעוברים לחפור מתחת להר הבית. זה לא... עכשיו, מי שהביא לנו את זה, זה מישהו ערבי שגר פה באזור, שעובד בחברת הקריאה, והוא אומר להם, אני שם, אני שם, זה לא נכון, אתם משקרים, והוא אומר, והוא צוחק, סבינו, זה לא יאמן. מה שעיתון הארץ יכול לעשות. עיתון הארץ לא גילה שתראה. מרגישים טמפרטורה? זה פשוט נוח פה. תקשיב, זה מדהים. זה פשוט מדהים. לא ראיתם. טוב, הכניסה הבאה שבעצם חוצה אותנו בניצב, זו המנהרה הראשונה שמצפון לדרום נקראת מנהרה A. זו מנהרה קצרה יחסית, בשונה משאר המנהרות, מנהרה A ו-B, שיטת הבנייה היא כמו בבניין שהיינו בו כרגע. יש קבורת קרקע ועוד קומה של קברים בקומה השנייה. מעל הבטון הזה קוברים עוד קברים כפולים, עוד קומה. מה, יגיעו? ניתן לראות פה, ניתן לראות פה. משמאל או מימין, אפשר גם מימין. לראות את הקברים הקטנים. גובה המנהרה בסופו של תהליך, זה יהיה גובה הבטון פה למעלה. פה יהיו קברים למטה, כן? הגובה בין הבטון לבין תחתית הקלקר זה בעצם גובה של קבר כפול. אנחנו נמצאים כרגע בתחתית הקבר, וזאת אומרת, הכל זה יתמלא בקברים, והרצפה תמשיך עד לאזור הזה. ולמה יש את זה צריך להיות בין קומה לקומה ולא להוסיף עוד קומות, כאילו? לא, זה לא יחסיק. אנחנו רוצים לתת הרגשה טובה. הוא שואל למה המפנס בין קומה לקומה הוא גבוה מאוד. 473.2, למה? זה לא כזה מדויק, אבל... לתת תחושה של מרחב, תחושה של לא של סגירות וזה... אגב, יש פה גם המון מחשבה פסיכולוגית. אדם לא יכול להיכנס למנהרה ולראות הכל שחור. הכל פה מצופה באבן, תהיה פה תאורה מאוד מאוד מיוחדת, תאורה חכמה. מערכת עברור בין החכמות ביותר בעולם. מערכת עברור שיודעת לתת עברור לשמונה אזורים שונים. במידה ויש לנו הלוויה שמתכנסת למקום מסוים, 300 איש, יש נתרים של CO2, קולטים את ה-CO2 האנשים, נותנים פקודה למערכת עברור, והמערכת עברור באה ויונקת משם ומחזירה אוויר למקום הזה. יש פה מערכת... בבקשה? אני אגיע לזה. מבחינת בטיחות, אנחנו מחויבים, קודם כל, לנושא נגישות. המנהרה הזאת עברה יותר בנייה, תהליך מאוד ארוך. עיריית ירושלים הרגו אותנו. בסוף הוצאנו יותר בנייה, לא בגלל שהיה לנו קל איתנו, אלא שהם לא הבינו מה הפרויקט הזה, הם לא יודעים מה לעשות את זה. היה להם קשה להבין. אגב, מירושלים לא הגיעה לפה שום פונקציה בכירה, לא ראש עיר ולא מהנדס, מכל העולם כן הגיעו. ובעצם היתר הזה, גם אחד התנאים זה נגישות. המקום הזה מונגש בצורה הכי מחמירה, עם התקן הכי מחמיר לנכים, למוגבלים בוא נגיד, למוגבלים. בכל נקודה מסוימת יכול להגיע נכה לכל קבר וקבר, עד לקבר בצורה מסודרת. בתוך המנהרות עצמן יש קרוב לשמונה מעליות
שמקשרות בין המפלסים, חוץ מהפיר המרכזי שהוא 17 קומות, ששם יהיו שלוש מעליות שכל מעלית תוריד 35 איש במקביל ליד למעלה, ולתוך הפיר יהיו 3,000 קברים מקוחים. בקומות, 17 קומות. אז שתי המנהרות האלה, בגלל חוסר בקברים בקרקע והסלע לא יכול לקבל קברים קדוחים בתוך הסלע, לא אמרתי, שלושה סוגי קברים. יש את הקברים שנמצאים בקרקע אחד על השני, כפולים. אתם רואים את הקרקע פה מאחוריי? כן. על התקרה הזאת יהיו עוד קברים כפולים כמו שהיינו עכשיו בבניין. יש קברים מקלקר, כמו שראיתם בפיר, מקלקר זה, ויש קברים חצובים בתוך הסלע. זה כל הרעיון של המנהרה. כמו בקברי האבות, מי שאל למה לא חוזרים לקבורה הקודמת, קברים חצובים בסלע ממש, אנחנו מאמינים שזה יהיה באמת קבורת מהדרין. אם מישהו פעם חשש מקבר על קבר, זה בעצם ייתן את ה... אתם תראו בכל מיני פינות פירים של מעליות ושל מדרגות. מאחר והעבודה כבר מתמשכת 4 שנים, השקענו קרוב ל-50 מיליון שקלים בלי לקבל אף קבר. מצד שני, הקבלן השקיע עבודה. נכנסנו לחלוקת הפרויקט לפרוסות. אנחנו מצפים שבאזור מאי-יוני הבא נקבל את 7,000 קברים הראשונים. זה מנהרה A, B ו-C, המנהרה שראיתי בפרח שלה. אנחנו נדאג לסגור את כל הפתחים שיהיה המשך עבודה רציף בהמשך, שלא יפריע לנו. וכל זה יהיה פתוח בצורה הכי מבוקרת והכי... מבחינת כיבוי האש, אם חס וחלילה פורצת פה אש, אני לא יודע ממה, אבל... אמרו לי אולי מהזר, אולי מהנר, אולי מהצמיג של הרכב החשמלי, אולי מהמצבר. יש פה מערכת שיודעת לנתב את כל האנשים. עשינו סימולציה בהדמיות. אתה יכול להדליק אש במקום מסוים, עשן, ואתה רואה איך כל המשתמשים נעים בצורה מסודרת לפי שילוט שנדלק פתאום ומוביל את האנשים למקום הכי בטוח שיש, והכי קרוב והכי בטוח. ומערכות המיזוג גם? מערכות המיזוג גם, בוודאי, כן. כן, יש פה מערכות של דלתות אש, מחסומי עשן, יש פה דברים... אני חושב שלא צריך את זה, כן, אבל... שאלות? מהתקרה הזאת עד כל החלל הזה נשאר ריק? מהרצפה ועד התקרה זה נשאר ריק, כן. למה כל ההשפעה לא נותנת לזה גם אם זאת תורה? אי אפשר לפרוש פה כלום, הגובה לא מאפשר. אם אני אקבר באמצע עוד אחד, יהיה לי 2 מטר. לא, 2 מטר, 2 מטר. תהיה פה צמחייה? לא, לא תהיה פה אטמר, לא יהיה פה סינתזה. אז היית עושה איזה 3-5? לא, מנורות. לא, אז תהיה לי בעיה, אני מגיע לקמרון, ואז כל החלקה מתי... ופה לכל האורך גם אני בקירות? לא. בגלל שזה מנהל הצורה, יהיה רק על הקו. תגידי, יהיה פה קליטה סלולרית בפנים? כרגע אין, לא תהיה לך. אין פעם תרצו, אבל בוודאי, יהיה פה וייפה, יהיה פה הכל, הכל, בוודאי. יהיה? בוודאי. יש פה בעצם, יהודה, יש פה בעצם גם קומות, קומות וגם פרוחים יהיו פה, יש פה שיהיה לכל. שאלו שאלה, איך מוצאה בריאת המנהרות? בשונה ממנהרות שאתם רואים באירופה, שהמנהרה היא בערך אורך 20-45 קילומטר, יש מערכת שלמה שבעצם חוצבת ורצה קדימה, תוך כדי החציבה מניחים כבר את הפריקסים מבטון, ותוך כדי החציבה שמים את התעלות והצינורות, ובעצם הראש של של המבנה יוצא החוצה בצד השני. במידה והוא לא יכול לצאת, הוא פונה שמאלה חצי זווית ומשאירים אותו שם. מאחר ופה המנהרות עם שתי וערב, אפשר לעשות את הסיבובים. היו פה שתי מכונות קריאה מתוחכמות. זה בערך מיליון יורו כל מכונה כזאת. היא יודעת לחרסם ולהוציא את האפר מרוסק על ידי מסוע, אישה למסעית. הכל על ידי לייזרים ומופעל על ידי שלטים מרחוק בדיוק של סנטימטר עד 3 סנטימטר. וכל המערכות פה עבדו בעצם על ידי מחשוב. כרגע אין צורך, במקומות מסוימים עבדנו גם עם פיצוצים וגם בחציבות עם באגרים, חציבות רגילות, מקומות שאי אפשר להגיע. מכונת חציבה הייתה מכונה עם ראש מסתובב? לא, לא זה, לא זה. זה לא בבדים שאתה מכיר, אלא בצורה הזאת. זה ראש של 200 ומשהו... לא, הוא מסתובב, מסתובב. מסתובב ימין השמאלה וגם... מסתובב סביב עצמו וגם הצידה. ראש עם חודים? ראש עם 250 חודים מיהלום בגודל 10 סנטימטר. איך עוד פעם? איך לא כל מייפים מלמעלה. זה פשוט סתם? לא, ממש לא. מה צריך להתחשב?
מבחינה גיאולוגית, עשיתם איזשהו סקר גיאולוגי לפני? מבחינה גיאולוגית, יש פה גיאולוג שמגיע פעם בחודש, לפני שהתחלנו את הפרויקט, קדחנו עשרות קידוחים בעומק של עד 70 מטר, ובדקנו את הרקמות ואת כל, את כל השכבות של הקרקע, לכן במקומות שהסלע הוא בעייתי, לא עושים מיקוחים דרוכים, וכל שבוע מגיע לפה מהנדס מנהרות, הבכיר ביותר בארץ, ארנון רובן, הוא נמצא בכפר יונה. יש פה מערכת שליטה ובקרה מאוד מאוד רצינית. יש פה חיזוקים, זה נראה כזה פשוט, אבל למעשה כל המנהרה היא מוטזת בבטון, עם סיבי ברזל, מקומות מסוים גם רשתות ברזל, והרבה הרבה מאוד עוגנים. עוגנים מטויסים בעומק 4-6 מטר בהתאם לאופי הסלע, ואז בעצם זה יוצר מקשה אחת. בתוך הבטון, בתוך המוצה של הבטון, מכניסים חומר שנקרא זייפקס. זייפקס זה חומר, אוקיי, אם תסתכלו, יש חומר קטנים לבנים, עקב הימצאות של מים. זה חומר קריסטלי רדון, ברגע שהוא בא עם מרגע עם מים, הוא מתפשט ובעצם עוקם את המים. וככה רוצים אחרי המים כל הזמן. תגיד לי עכשיו... בשתי המנהרות... איפה? פה? מה שאת רואה פה למעשה זה מפגש של החומר האוטם עם המים, כל הקטנים האלה. זה לא פשוט לא למטה, לבדי? לא, היו ניקוד שזלג בצורה חריפה, אז עושים לו מכז. לא ניקוד בתוך הבטון, לקרקע הטבעית. אבל אין פה ניכרים מטורפים. ולפני רעידות אדמה, אם אתה כבר... זה המקום הכי בטוח. אוקיי. אני מזמין אותך להיות פה. טוב. הם מתים. לא, לא. בחיים. יש כיוונים כאלה, משרד הביטחון מתעניין בזה. מה שככה חושבים שהמקום הזה יהיה מין... לא מקלט, אלא יותר תיירותי, יותר אני מאמין. בפיר עצמו, אני אספר בהמשך, אבל אנחנו בונים שם מיני מוזיאון. כל תולדות הקבורה בארץ ישראל מהתקופה הגדולה ביותר ועד היום. מרכז מבקרים. כן, כן, זה יהיה. אותי באמת מעניין מה קורה עם המים בחורף. מישהו היה בפומפיי פעם, בזה? ראיתם את השלדים שם אתה? זה לא שלדים. זה הגבלה. אפשר להביא כמה כאלה. תגיד לי, כבר עכשיו אם... עכשיו אם... עכשיו אם... לא כדאי לך. איפה אמור להיות המוזיאון פה? הרמוחות? באפיר. אבל בין לבין הם שמים סטופרים. הנה הוא, זה התימני פה. עכשיו, כל האופופים בשבת, נכון? אני בטבעי זה שאלות שלא שואלים. אצלכם, הפועלים גם צריכים בשבת פרופות מכן בארץ או לא? אין שבת, אין שבת, אין שבת. חבר'ה, לעבור בזהירות, בסדר? יש פועלים יהודים? כן, עדיין, בבנייה עצמה, כן, בבנייה, לא. בבנייה עצמה, לבן היו. אמרנו לא להתפסק. סיני, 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 סי